זוכר שפעם אנה זק הייתה בקאט, לא? כי זה לגמרי קרה כשהיא הייתה בסדרה זיגי. וכאילו, what the fuck, זו סדרה על ילד עם ויטיליגו שחולם לשיר. איפה הם הביאו אנה זק נשאבת לקאט? זה מבוסס על סיפור אמיתי. מישהי שלמדה איתי בבית ספר, היא התמכרה לאיזה חוג, ג'אז כזה, והם פשוט מין עבדים בקאט הזאת. אוקיי, מגניב, אבל איך בכלל נראית קאט, והאם הם עשו את זה בסדרה כמו שצריך? אז קאט היא בעצם קבוצה שיש לה מנהיג או מנהיגה, שיש לאותה קבוצה אידיאולוגיה רוחנית לרוב, שעל גביה מתלבש כל המנגנון הכיתתי שנועד לנצל, לשעבד ולפגוע בחברי הקבוצה. אחלה, כאילו, לא אחלה. אבל רגע, איך זה נגמר בסוף? אנה זק הצליחה לצאת מהקאט? צולמו שני סופים. בסוף אחד היא יוצאת ומתחבקת איתה, בסוף אחד היא נוסעת איתה. ועד הרגע האחרון הייתה התלבטות איך לסיים את הסיפור הזה. והחלטנו בסופו של דבר שכן היא תבחר להישאר פה. ייי, אל תפתיע, הצלחת לצאת. אז איך אנחנו כל אחד יכול להיזהר מכתות? למה צריך לשים לב? בקאט יש אנחנו והם, אנחנו אנשי האור, כל האנשים בחוץ הם אנשי החושך. אם הגאולה מובטחת רק בקבוצה הזו, רק בדרך הזו, רק באמצעות המנהיג הזה. ואם אתם נמצאים במקום שאף פעם אי אפשר להעביר ביקורת ואף פעם אי אפשר להטיל ספק, אז זה מקום שהוא מאוד מאוד מדאיג.